יש צירים סטרילים בחברון. צירים סטרילים זה אומר שהם פתוחים ליהודים בלבד. ובקרבת בית הדסה, שנמצא על ציר דוד, שזה אחד מהצירים האלה, ממש מעליו, במרחק של 500 מטר, שאגב, אף פעם לא ידענו בדיוק איפה הוא ממוקם, בית ספר לבנות. אבל ידענו שכדי להגיע אליו, כדי שהבנות לא יצטרכו ללכת ליד בית הדסה, בציר הזה, הן צריכות לעשות סיבוב, לטפס בעצם באזור טרשים כזה, שם בית קברות, ולטפס וללכת לבית ספר, כשבכל בוקר צריך לחכות כדי לשמוע האם מותר היום ללכת לבית ספר או אסור. וזה תמיד יש הודעות סותרות. המתק אומר שמותר, ואז אנחנו מקבלים הודעה מהמ"פ שהוא החליט שהיום אסור. ואז כל פעם אנחנו עולים, מותר או אסור, בעיות הבנות של הבית ספר עם המנהלת, ואנחנו אמורים לדווח לעמדה הבאה בתור שהם בדרך. אם הם במקרה רכב ההסעה של המתנחלים של הילדים לבית ספר פוגש אותם על הציר, יש קטע שהן צריכות לחצות את הכביש, הם פשוט הם מנסים לדרוס אותם. לא ברור אם בקטע של להפחיד או ממש לדרוס. יום אחד אנחנו הולכים בסיור ואנחנו עומדים ליד, עוברים ליד עמדת שער, שזה השער שממנו הם נכנסות לתוך האזור של בו יש את ההתנחלויות, כדי להגיע לבית ספר. ואני תופס את חייל מהפלוגה שלי, בחור חובש כיפה, לא שזה אומר משהו, אבל זה מכירות שלי איתו, הוא אדם אלים לפני עצמו, וצריך להבין שהשחיקה הזאת של 8-8 זה אומר 8 שעות בעמדה, 8 שעות מנוחה, ו-18-3, 18 יום במוצב, 3 ימים בבית, זה גורם, הופך אותך לעוד יותר אפתי ועוד יותר אנטיפתי. פשוט תופס אותו, מכה אותה בקטע שדוחף עם הנשק. מי זה אותה? את המנהלת בית ספר. מנהלת בית ספר באה עם כל הבנות, בשביל לעבור יחד איתם את השאר. היא עומדת ראשונה, וזה ממש בתמונה שלי, בדמיון שלי, זה יאנוץ' קורצ'אק. כאילו, כי אתה רואה אותה, זה, ואתה רואה את כל תלמידה, פותחים לה את התיק, מוציאים לה את כל הספרים והמחברות. והמנהלת מסתכלת. איזה יופי, הבאת היום את המחברת לבית ספר. ואנשים בשיא הרצינות, כאילו, מחפשים אמצעי לחימה, אמל"ח. ואותי זה יצחיק גם אז, כאילו, שאשכרה, אנחנו צריכים לבדוק להם בתיק, אבל זה פשוט מתוך שיעמום, כאילו, אנחנו שמחים שיש אטרקציות, שקורה משהו בעמדה. והבחור הזה, אני לא יודע, אני לא הייתי שם כשזה התפתח, אבל אני רואה שהוא מרביץ לה, ואני רואה שהוא דוחף עם הנשק, ואני רואה באיזשהו שלב שהיא צועקת עליו ומקללת אותו, והוא בועט בה, והוא לא ברור בדיוק, אבל ממש סיטואציה מאוד מאוד אלימה. מנהלת בית ספר ליד כל התלמידות. אני בא אליו, עוזב את הסיור, רץ אליו, דוחף אותו, מתחיל מתפתח מין ויכוח בינינו. אני בא, מדבר איתה, אני אומר לה, תקשיבי, הוא דפוק וזה לא בסדר, ואנחנו נטפל בזה. הלכתי והתלוננתי עליו. מה שקרה זה שאני הייתי החייל הגרוע. אז אני מהמ"פ חטפתי שבת. הבחור הזה ישב בכלא לחודש על ההקעת אישה ללא סיבה מוצדקת. יכול להיות שבנסיבות אחרות זה היה הפוך, והחלטתי שזה מוצדק ההתנהגות שלו, ויש דוגמאות לכך. ואני הייתי זה שיושב בכלא, זה שהפרעתי לחייל בביצוע משימה.